נראה לי שזה שם יש קברים ריקים. את התעלומה שאופפת את אלמוניותה של קרן מרגלית אפשר לפגוש בבית הקברות שליד קיבוץ רבדים. זה זאת. אם אתם באמת רוצים לדבר, אולי תזמין אותי כמו בן אדם, אני אשב כמו בן אדם ולא ככה ברחוב. שלום, מרק. מדוע אלמונית? משום שכך פרסמה המשטרה. כך גם שמרו את גופתה במשך שבועות, כך קברו אותה, ללא שם. הייתי עכשיו בבית הקברות וחיפשתי את הקבר של קרן מרגלית ומצאתי רק קבר של אלמונית. אוקיי. מה, לא הולכים לשנות את הכיתוב שם? אם כתוב על השלט אלמונית, אז היא אלמונית. הנה קרן כפי שצולמה לפני כשנה על ידי זיו. זיו איש הוא צלם שמסתובב הרבה באזורים החשוכים של תל אביב. עוד קצת שמאלה, עוד קצת לכאן, רגע, עוד פעם נסתכל עליי. לפני כ3 שנים הוא פוגש בקרן בפעם הראשונה. אני נוהג ברכב, ניגשת אליי לחלון בחורה יפהפייה ומבקשת ממני כמה שקלים לעזור לה. כמובן שאי אפשר לסרב לבחורה כזו, הרגשתי שאני חייב להכיר אותה קצת יותר לעומק. עצרתי את הרכב בצד, ניגשתי אליה לדבר איתה, ככה לאט לאט התחלנו להכיר, מה שהוביל גם בסופו של דבר לזה שצילמתי אותה. קרן נולדה בקליפורניה ב-1978. הוריה דן ובללי בעסקי הרהיטים בלוס אנג'לס. בגיל 19 אחרי לימודי רוקחות היא עולה ארצה לבדה. אני באתי למדינה הזו בגלל אני יהודייה ואני חשבתי אפילו ללמוד רפואה. אני רציתי להתחתן עם גבר יהודי, אם אפשר לעשות ילדים, לשלוח אותם לצבא כמו צריך. אני יהודייה, אני אוהבת את הארץ, זהו. ביוני 99 עוברת קרן 2 ניתוחים בגבה עקב פריצת דיסק, ואחרי הניתוח היא מתמכרת למשככי כאבים. דיוויד? אני בת 27. מה זאת אומרת? אני 10 שנים מכורה לאופיאטים בתוך כדור. זה קריז מניאק. שלום. ב-2002 מגיעה קרן לאזור האפל הזה, התחנה המרכזית הישנה. יוצאת ובאה מטיפולים פסיכיאטריים וגמילות, ואת דיוויד היא פוגשת כאן. ראיתי שאתה גר מעל בית זונות. כן. אהבת לרעך כמוך, אתה יודע. כן. מה, יש לנו פה שכונה 200 מכוני בריאות? קוראים לזה. איזה בריאות זה בריא. התחברתי עם קרן בגלל ששתינו דיברנו אנגלית. ניסינו לעזור לה לצאת מסמים. הרבה אנשים ניסו לעזור לה. והבעיה בעצם עם קרן שהיא היית חכמה יותר מדי. היא חשבה שהיא יודעת הכי טוב איך לצאת מסמים. אי אפשר לעזור לאנשים ככה. מהעיניים שלה היה מלא תבונה וצער ביחד, שאתה רואה שכאילו יש לה הרבה מלחמות שהיא מנהלת, ובגלל שהיא הייתה מאוד פיקחית, היא ידעה בדיוק באיזה מהם היא מנצחת ובאיזה מהם היא מפסידה. אז מה היא אומרת לך באיזה מהם היא מפסידה? בכל מה שקשור לסמים היא מפסידה. בגיל 22 אני התחלתי עם ההרואין ברחוב. אני צ'יק צ'ק הגעתי לזריקות. עד מתי שהייתי לשבת במזריק כל יום, כל היום, לא ידעתי שאני נרקומן. באמת לא ידעתי. כל אותה תקופה מתגוררת קרן בבית הנרקומנים הגדול ביותר בדרום תל אביב. הבית שברחוב פין. זה הסולם שהיה. הייתה עולה מטפסת, וישנו פה על המזרון הזה.
פה שנץ לשירותים, מטבח, זה מקום אטום פה, הייתה קופצת. כשהייתי סוגר לה את זה, אז הייתה באה לפה, שובר את הגבס, ונכנסת מפה. היה לי הכל, לא היה לה חסר לי כלום בחיים. איך אני הגעתי למצב שאני יושבת בשכונה הכי איכסה בכל המדינה עם שקית אחת, כוס אין מבואה בוער. בהתחלה שאני באתי לתל אביב, הייתי רואה מישהו ברחוב ישן, הייתי אומרת, מה זה, אף אחד לא מסתכל, אף אחד לא רואה אם הוא חי או מת, ועם הזמן אתה נהפך לכזה, אתה נהפך לאפאתי. אני אוהבת להזריק, אני לא אוהבת להריח, אני לא אוהבת לעשן. אני מתה על הסוטות לזריקות, אני נרקומנית וחצי. אם היה לי ורידים, לא הייתי מפסיקה. אין לי ורידים. אין לי ורידים, אומר לי, רוצה להזיק, אני חייבת להזיק בגרון. בסוף אוקטובר, 9 שנים אחרי שעלתה ארצה, משתחררת קרן מהברבנל בפעם המי יודע כמה. לילה אחרי, ערב סוכות, מגלה שכן את גופתה בחניון ביתו ברחוב ז'בוטינסקי. היא הייתה נראית כמו דיירת רחוב, עם הרבה סחבות עליה, הרבה שקיות לידה. המשטרה הגיעה לפה? כן. באותו רגע? ומה המשטרה עושה? אני חושב שרק פינו את הגופה. השוטרים לא שמים לב כי לצידה של קרן תיק ובו מסמכים המעידים על זהותה. הם עוזבים את הזירה ומפנים את גופתה לאבו כביר. יום אחרי מוצא את התיק אחד השכנים. הייתה הרבה ניירת, דברים שאתה יכול לדעת. מי הבן אדם, השם, תעודת זהות. את האמת שזה היה לי מאוד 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 מוזר שהשאירו את זה. זה גם לא היה מוחבא או משהו, זה היה באותו מקום שהצביע לי שהגופה הייתה. אתה אולי היחיד שעבורו היא לא הייתה אלמונית. יכול להיות. את התיק ובו המסמכים מעביר אשר למשטרה. אולם שם כנראה לא מחברים בינו לבין הגופה. אגב, עד היום לא נמצא התיק. האמת שזה שאלות קצת מפחידות, כאילו, מה בדיוק קורה, כאילו, איפה אנחנו? מה זאת אומרת? זה דברים שכאילו, אני לא למדתי חקירות או משהו, בסך הכל אזרח. הדברים היו רשומים בכל מקום, זאת אומרת, איך מגיעים למצב כזה שבן אדם נקבר אלמוני כשכל הפרטים ממש על השולחן. הורים שלי בקליפורניה, הורים שלי במנטלטי של אמריקאים שאחרי גיל 18 לא עושים לילדים כזה. לא אכפת להם. זה לא שלא אכפת לשמור, אם אוהבים אותי, אבל אם מישהו כמוך להסתכל על המצב מאחורה, כן אפשר להגיד לא אכפת להם. היא סיפרה לך פעם על אחיה? כן, היא אמרה לי שיש איזה אח בארץ. אבל הם היו בריב כזה, ואני בעצם מבין את זה. בוא נגיד שזאת אחות שלך. היית רוצה לראות אותה? שבועות שוכבת קרן במקררים באבו כביר ואין דורש. הגופה נתיחה שכן לא נמצאו עליה סימני אלימות. היא נשארת אלמונית. כמה זמן האלמונית הזאת שוכבת אצלכם? האלמונית הזאת הגיעה בסוף חודש ספטמבר והיא נגברה ב-12 בנובמבר. היא הייתה כאן פחות מחודשיים. היא עדיין רשומה אצלכם כאלמונית? נכון. במשטרה מחליטים לפרסם ידיעה בעיתון ובה מבקשים עזרה מהציבור לבוא ולזהות את הגופה. מי שלא נענה את הקריאה נקברת קרן לצידם של אלמונים רבים אחרים. היינו היום ליד הקבר שלה, רשום שם עדיין אלמונית. זה כואב לי באותה מידה שהגופה שלה לא עברה נתיחה למשל, שלא היה חשוב לאף אחד לדעת מה באמת סיבת המוות האמיתית של הבחורה הכל כך יפה הזו. בוא נגיד שהיא לא רק מתה משימוש יתר בסמים, אבל זה כבר לא רלוונטי. אתה חושב שהיא לא מתה רק משימוש יתר? כמו כל אחד שעובד פה, אנונימוס. מה אכפת לאף אחד על האנשים פה כמעט? מה אכפת להם? הם רוצים לשכוח מזה, הם רוצים להסתיר עיניים, להדליק את הטלוויזיה ולא להסתכל על מה שקורה מסביב.
אז אם מישהי... יש פה בשכונה 100 קרנס, שאם היא מתה מחר, מה זה משנה לאף אחד?